מיליוני אנשים ברחבי העולם סובלים מצלקות בדרגות שונות. צלקת הינה סיבוך של ריפוי פצע, והיא יכולה להופיע לאחר טראומה, כמו למשל חתך או קביעה, לאחר פרוצדורה רפואית, למשל ניתוח, או כתוצאה ממחלות שונות, כדוגמת מחלת האקנה. צלקות פוגעות באיכות החיים של האדם בכל הרמות, ברמה התפקודית, ברמה האסתטית וגם ברמה הפסיכולוגית. הן משפיעות על הערכה העצמית ודימוי הגוף וכרוכות בשיעורים גבוהים של מצבי חרדה ודיכאון. בשני העשורים האחרונים נרשמה התקדמות בהבנת תהליכי ריפוי הפצע שהובילה לפיתוח טיפולים חדשניים למניעת צלקת ולביסוס מעמדם של מכשירי הלייזר בטיפול ובמניעה של צלקות. כדי להגיע לתוצאה האסתטית הטובה ביותר, יש להתחיל את הטיפול מוקדם, עד חודש ממועד הניתוח. הידע שצברנו, המקצועיות שיש לנו בתחום, והמספר הרב של מכשירי הלייזר שיש ברשותנו, מאפשרים לנו להתאים טיפול מדויק על מנת להשיג את התוצאה האסתטית הטובה ביותר.